אז רציתי לספר סיפור, זה לפני תחילת השיעור, לספר סיפור קצר, שהיה לפני שנה וחצי, והיה פה בשיעור פה, ואמרתי, באמת כוונתי הייתה להגיד את זה קצת בבדיחותה, אבל לא לגמרי בבדיחותה, אבל אמרתי את זה קצת בדרך של בדיחה, שעוד מעט חסיד ברסלב ילך ברחוב, יכירו בו שהוא חסיד ברסלב. אז יתפסו אותו ויגידו לו, אתה לא ממשיך ללכת, עד שאתה לא אומר כמה דיבורים של רבנו, אתה לא הולך. כי אין לנו חיות, אתה חייב להגיד לנו כמה דיבורים של רבנו. יראו על בן אדם שהוא היה באומן בראש השנה, שהוא למד ליקוטי מוהר"ן, לא ייתנו לו ללכת. יגיד לו, או שאתה אומר דיבורים, קצת מרבנו, או שאתה נשאר פה. אז אמרתי את זה בשיעור, זה היה יום שלישי בלילה, ואמרתי את זה בבדיחותה. כמה צריך להיזהר בכל דיבור. יום רביעי למחרת, בשעה 3 בצהריים, זאת אומרת, עוד לא עברו 24 שעות, הלכתי במרכז רמת גן, וזה אזור שאני מכיר, אני רואה שם מספרה חדשה, ומבחוץ היא נראתה מודרת, אמרתי, אני לא יודע מי מסתפר פה, בוא נשמור את העיניים, ליתר ביטחון, נעבור את זה בשלום, מי יודע מה הולך פה. הורדתי קצת טיפה את הראש ועברתי. איך שהגעתי לפתח של המספרה, פתאום הדלת של המספרה נפתחת בטריקה, מי שיוצא בריצה קופץ עליהם ותופס אותי. לרגע אחד חשבתי שזה אולי איזה פיגוע או משהו, אמרתי, ללב רמת גן, לא כל כך איזה, מילא בירושלים הייתי יותר, אבל פה ברמת גן, אבל זה הלך, בערך 10 שניות הייתי בפחד, ופתאום זה שתפס אותי, אמר לי, תברך אותי שבראש השנה אני אהיה באומן. אז אמרתי, טוב, ברוך השם, פיגוע זה לא פיגוע. בסדר, ברכות עוד אפשר לברך, זה בסדר, אפשר לעבור בשלום. אז אמרתי לו, יהי רצון שיזכה להיות ביחד באומן, זה היה בדיוק תחילת חודש אלול. אז אמרתי לו, יהי רצון שיזכה להיות ביחד באומן. לא, רק אמרתי את הברכה, הדלת עוד פעם נפתחת ככה בדרג. יוצא יהודי, זה היה בחור צעיר בן 25-6, יוצא יהודי, הוא היה עם כיפה, זה שיצא זה היה בלי כיפה, כבר יותר מבוגר, הוא בא וגם תופס אותי, הוא אומר לי, אתה נכנס למספרה, אתה לא עובר פה בלי להגיד כמה דיבורים מרבנו. אמרתי, עכשיו באמת מיירתי, הייתי, היה משהו משפחתי שמיירתי, אז אמרתי, טוב, אני רואה ששניים תופסים אותי, אני לא יוכל להיחלץ להם. טוב, ניכנס לכמה דקות, נגיד להם לדבר תורה, ונמשיך. רצתי למספרה, הם אומרים, זהו, פה הגעת למספרה, עכשיו אתה חייב לחזק אותנו ברבנו. אמרתי להם, תראו, אני מצטער לי, קצת ממהר. הסתכלו עליי בכזה ביטול, על מה אתה מדבר ממהר? מה זה עכשיו למהר? עכשיו זה פה. טוב, התחלתי לדבר איתם קצת דיבורים מרבנו. הם היו 4 ספרים. זה שיצא החוצה, הוא בא למספרה. אז אמרתי להם איזה כמה דקות דיבורים של רבנו, אמרו שזה לא כל כך מספיק, עוד קצת, אמרתי להם עוד קצת, זה. אחר כך בא למספרה, אמר לי, תראה, יש לנו פה סוגיה במספרה. כך אומר לי, יש לנו פה מחלוקת במספרה, ואנחנו רוצים שתפסוק לנו מהמחלוקת הזאת. אמרתי, טוב, תגידו לי מה המחלוקת, נראה אם אני יודע לפסוק אלה, לא יודע, מחלוקות בתוך... בתוך מספרה, בלב מרמת גן, אני לא יודע, לא מכירה הלכות, הלכות מספרות וזה, אני לא יודע. בעל המספרה אומר לי, תראה, אני הבעל הבית, הם 3 עובדים שלי. לי יש תקנה, כך הוא אומר לי, לי יש תקנה. כל 20 דקות, מישהו חייב להגיד איזה דבר תורה קצר. והוא אומר לי, ואם אין לו, אז הוא מראה לי הרמה של ספרים, ספרונים קטנים, אז שיקרא 3-4 דקות מתוך אחד הספרונים, אם אין לו עכשיו דבר תורה. אמרתי לו, זה תקנה אצלי במספרה. הם לא מסכימים לזה. הם אומרים שזה קצת קשה להם. אמרתי לו, אני פוסק לך עכשיו הלכה, תפטר אותו. מיד תפטר אותו. מי שלא מסכים, תפטר אותו. הוא שמח וכזה שמחה גדולה. זהו, נפסק לנו הלכה, אתם חייבים לעשות את זה, אם לא אתם מפוטרים. לא הייתה להם ברירה, קיבלו את זה. הייתי שם קרוב לחצי שעה במספרה, והתחזקנו גם בדברי תורה. אז בא למספרה, אומר לי, מה אתה חושב, שרק בירושלים ובני ברק לומדים תורה? אומר, כל הארץ מלאה מלימוד תורה. אומר, כל ערב אנחנו הולכים לשיעור תורה. סיפר לי איזה שיעורים. כשיצאתי משם, אמרתי, מה הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותי בזה? ברור השם, חיזוק שיהודים כל כך אוהבים ככה, ורוצים ללמוד ולהתחזק. אמרתי, עוד לימוד. אמרתי, לא עברו 24 שעות, פתאום נזכרתי. 24 שעות לפני זה אמרתי, עוד מעט יעבור חסיד ברסלב ברחוב, לא יתנו לו לעבור. יראו לי את זה הלכה למעשה, איך זה מתקיים.
מאז אני נזהר מאוד במה לדבר. כשאני אומר, אני מתכלד שזה לא יפריע לי, אם זה יקרה, זה לא יפריע לי בסדר יום, ביום הבא. כשהדברים מתקיימים, אז ששארת כל העולם יהיו ברסלב, אני רציתי לשאול אותך, למה, מאיפה אתה יודע? פתאום נזכרתי בסיפור הזה. אמרתי, הקדוש ברוך הוא לימד אותי הלכה למעשה. ככה זה כפשוטו יהיה. כי באמת, זה מה שאמרתי ששאלתי, זה לא שאלתי את זה באמת ברצינות. למה? כי רבנו אמר את זה. זה דיבור שרבנו אמר. רבנו אמר, כל העולם יהיו ברסלב. למה? רבנו, מתוך מה הוא אמר? מה, לא יהיה ויז'ניץ, לא יהיה סאטמר, לא יהיו ליטאים, יהיו. יהיה ויז'ניץ, ברסלב. סאטמר, ברסלב. ליטאים, ברסלב. שס, ברסלב. זה, כולם יישארו איפה שהם. אבל יקבלו את האור של הצדיק, את הדעת, את העצות, שלאט לאט רואים שזה זה תהליך שזה קורה, שהנשמות לא יכולות להסתדר בעולם הזה בלי הדעת של רבנו. בלי העצות של רבנו, אין, אי אפשר להסתדר בעולם הזה. עוד מעט, זה, אמרתי את זה לפני שנה, ולא האמינו לי, וככה אמרו שזה לא הגיוני מה שאני אומר. עכשיו אני אגיד את זה עוד פעם. עוד מעט, נתניהו מתחיל ישיבת ממשלה, והוא אומר לאחד, יהיה להם סבב בין השרים, 6 דקות להגיד השתפרות הנפש. לקרוא, יהיה להם סדר. על השולחן של הממשלה, יהיה כמה ספרי השתפרות הנפש, או משיבת נפש, כי משיבת נפש זה חיזוק, השתפרות הנפש זה תפילה. הם יצטרכו הרבה משיבת נפש, הם יצטרכו הרבה חיזוק. עוד מעט יעבור עליהם כאלה צמצומים, והם לא זה. אז נתניהו יגיד, ישיבת ממשלה, חוק במדינה, לא מתחילה ישיבת ממשלה בלי 6 דקות משיבת נפש. צריך קצת חיות. הוא יגיד להם, תראה, מאיפה נחיה? מהבעיות שיש לנו? מאיפה נקבל חיזוק? מי יכול לעודד אותנו במקום שבו אנחנו נמצאים? אז יהיה סבב בין השרים. גם אם לפיד יעלה לממשלה, אנחנו מקווים שלא, אבל אם במקרה הוא יעלה, אז הוא יהיה חייב איזה, הוא יהיה חייב ללמוד משיבת נפש, אין ברירה. באמת, באמת הנשמות, וזה יורד, זה הנהגה וזה אור שיורד לעולם, רואים, מדברים עם אנשים כל הדברים שבעולם, ולא מקבלים מזה כוח, לא מקבלים מזה חיות. פתאום שומעים דיבור אחד של רבנו, הנשמה מתחילה להתעורר. אז ככה כל הנשמות לאט לאט בעזרת השם הצטרפו לאור הגדול של הצדיק שמתקן את העולם. עכשיו יש איזה כתב טלוויזיה, רוצה לעשות תוכנית טלוויזיה נגד ברסלב, כזה אנטי ברסלב. הוא אמר לי, יש לך משהו להגיב? אמרתי לו, לא, אין לי מה להגיב. אמרתי, יותר טוב לשתוק. עוד מעט גם הוא, עוד מעט נראה אותו רץ באומן לתיקון הכללי העולמי, יגיד את זה בהתעוררות. זה רק צריך לחכות. אין מה לעשות. אז זה היה קצת, כל העולם יהיה ברסלב. זה באמת, מכיוון שאמרנו את הנקודה הזאת, נוסיף בזה עוד כמה מילים, שמשה רבנו, כשהוא רצה להיכנס לארץ ישראל, למדנו את זה בעבר, בפרשת ויתחנן, משה רבנו רצה להיכנס לארץ ישראל, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא לא הסכים לו, הוא לא נכנס לארץ. אבל אם נדייק, משה רבנו ביקש למעשה 2 דברים, הוא לא ביקש דבר אחד. מה הוא ביקש? אברנה את הירדן ויראה את הארץ הטובה. אז הוא ביקש 2 דברים, לעבור את הירדן ולראות את הארץ. מדוע משה רבנו רצה לעבור את הירדן? מה הוא רצה? זה צריך לדעת, משה רבנו זה גדול הנביאים, לא קם נביא בישראל כמשה. והוא התכוון, למשה רבנו הייתה כוונה לעשות 2 תיקונים. ואנחנו נגיד את זה בקצרה, בעזרת השם נגיע לפרשת ויתחנן, נלמד את זה יותר בהרחבה ובעומק. זה 2 תיקונים, זה נקרא תיקון עליון ותיקון איחוד עליון ואיחוד תחתון. בראיית ארץ ישראל זה תיקון מסוים רוחני מאוד שהוא ממשיך לארץ ישראל. בכניסה אם בגופו לארץ ישראל הוא היה עושה את האיחוד התחתון. באיחוד התחתון הוא היה ממשיך כזה השפעות לארץ ישראל, שזה נקרא להמשיך גילוי אורו של משיח בעולם, והקדוש ברוך הוא ידע שעוד לא הגיע הזמן. לכן, זו הסיבה האמיתית שהקדוש ברוך הוא לא הסכים שמשה ייכנס לארץ. זה אומר רבנו ארי הקדוש. כי משה היה עושה תיקון יותר מדי גדול לאותה תקופה בכניסה לארץ ישראל. לכן, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, בקשה אחת תתמלא. עלה אל הר העברים, הר נבו, הוא שא עיניך, הוא ראה את הארץ, צפונה וימה, נגמה ותימנה.
את הבקשה של משה לראות את הארץ, הקדוש ברוך הוא קיבל, הוא באמת ראה את כל הארץ, בראייה נבואית, רוחנית מאוד עליונה, הוא ראה את כל הארץ. אבל את הבקשה להיכנס לארץ, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן, התגלה אור גדול, זה נקרא אורו של משיח התגלה בעולם, עוד לא הגיע הזמן לגילוי הזה. עברו דורות, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, גלויות. עכשיו אנחנו נגיד חידוש, לא חייבים לקבל אותו. לא ראינו את זה כתוב בספרים, אז לכן אנחנו אומרים את זה על דרך האפשר. אפשר להגיד חידושים על דרך האפשר. בשעה שרבנו הגיע לארץ ישראל, כידוע הוא נחת בנמל חיפה, והוא אחרי שהוא הלך דלת אמות על החוף, דלת אמות זה 2 מטר, הוא אמר בלשון הזאת, פעלתי כל מה שרציתי, והוא רצה לחזור בחזרה לחוץ לארץ מיד. אבל מי שהיה איתו, המשמש של רבנו, אמר, מה זה? עכשיו הגענו, כמעט מתנו 1,000 פעמים בדרך, לא נראה את הארץ? אז רבנו לא התעקש. דרכו של רבנו הייתה לא להתעקש, הם התחילו לטייל בארץ, היה אצל רבי שמעון, הגיע לצפת. כשרבנו היה בצפת, ניגש אליו צדיק, אבל לא, בסיפור, רבנו לא אמר את השם של הצדיק, והצדיק הזה דיבר עם רבנו, הוא אמר לרבנו, אני יודע שלא באתם כאדם פשוט לארץ, ובוודאי שהגעתם לארץ, השגתם סודות גדולים. תגלו לי מה השגתם. אז רבנו אמר לו, אין לי רשות להגלות את זה. אבל הוא מאוד הפציר ברבנו, ודרכו של רבנו, כמו שאמרנו, הוא לא התעקש. אז הוא אמר, טוב, אם כך, אני אגלה לך. ואז הוא שאל אותו, הוא אמר בעצם, רבנו הספיק להגיד משפט אחד. הוא שאל את הצדיק הזה, סוד 4 רוחות השמיים, אתה יודע? באותו רגע שהוא אמר את זה, התחיל לרדת, לצאת לו המון דם מהפה, מרבנו. והצדיק הזה מאוד נבעל, והבין שבאמת אסור להתעסק עם זה. זה במופלא ממך לתחקור. אז הוא מיד ביקש סליחה מרבנו, הוא אמר לו, אני מבקש סליחה שהתעקשתי והפצרתי בך, אני לא מבקש כלום, אל תגיד שום דבר. אבל באמת, קיבלנו איזשהו לימוד מאוד גדול, שמה שהספיק רבנו להגיד, למדנו לימוד מאוד גדול. שרבנו, מה הוא השיג, אנחנו לא יודעים, אין לנו שום השגה, שום הבנה בזה. רק אחר כך רבנו אמר, עד ארץ ישראל כל התורה שלי זה פסולת. כל התורה האמיתית שלי מתחילה מהנסיעה לארץ ישראל ואילך. ואז הוא גילה את כל התורות, את כל הסיפורי מעשיות, סודות עצומים ונוראים, שרבנו אמר, בזה תהיה הגאולה. מה הספקנו לשמוע מרבנו שהוא השיג שהוא הגיע לארץ? מה הוא אמר לו? סוד 4 רוחות השמיים. זה הכל. שימו לב עכשיו להקשר, לקשר. שעה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, לעלות להר העברים, הר נבו, הוא אמר לו, שא עיניך וראה, צפונה ותימנה, ימה ונגבה. מה הוא אמר לו? תראה, תתקן בסוד הייחוד העליון, סוד הראייה, את 4 רוחות השמיים. שרבנו הספיק לגלות לנו את הדבר הזה. כשהגעתי לארץ, ונכנסתי בגופי לארץ, מה היה הדבר הראשון שתוקן? סוד 4 רוחות השמיים. זה ההמשכה של מה שמשה רבנו התחיל לגלות. רבנו גילה את זה, בפועל, אבל רבנו ידע שמשמיים עוד לא הגיע הזמן להביא את הגאולה, והסיבה היא מאוד פשוטה, שבקף תוות תשע"ז, בבית כנסת אהבה וחדווה, נשב ונלמד את התורות של רבנו. שלכל יהודי יהיה חלק בגאולה. לכן הקדוש ברוך הוא לא מסכים לצדיקים שיביאו את הגאולה. כי הקדוש ברוך הוא מעכב את כל הגאולה, כבר הרבה פעמים היה יכול לבוא משיח צדקנו, והיו צדיקים שידעו איך להביא את המשיח. כביכול להכריח את הקדוש ברוך הוא. מלא שזה כתוב בגמרא במפורש, אמר רבי שמעון, אני יכול לפתור את עולם מן הדין. הכוונה להביא את התיקון השלם של העולם. אבל הקדוש ברוך הוא עוד לא רוצה. אז אני לא עושה משהו שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. והיו עוד צדיקים שיכלו להביא את העולם לתיקון, וכל פעם הקדוש ברוך הוא מונע את זה. שואלים, בספרים הקדושים שואלים, למה הקדוש ברוך הוא מונע את זה? אחי, הוא לא רוצה שהעולם יבוא לתיקון? ודאי שכן. אלא הסיבה היא שיש עוד נשמות שיכולות לבחור בטוב ולחזור בתשובה. ואם יש עוד נשמה אחת שיכולה לחזור בתשובה ולבחור בטוב, הקדוש ברוך הוא אומר, שווה לי לעכב את כל הגאולה בשביל עוד יהודי אחד. שתהיה הגאולה, זהו, אין יותר עבודה לנצח נצחים. לכן הקדוש ברוך הוא מוכן לחכות את כל מה שעובר עלינו, כל הגלות וכל הקשיים וכל ההתמודדויות, בשביל עוד כמה נשמות יהודיות שיחזרו בתשובה. בדור שלנו אנחנו רואים את זה, ברוך השם. כל בוקר עוד 1,000 איש קמים ומתחילים להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה אור שיורד לעולם. אז זה מה שרבנו אמר, כל העולם יהיה ברסלב,
רבנו לא אמר דיבור של התפארות, רבנו לא צריך את הכבוד שלנו, את הערכה שלנו, זה לא, רבנו לא צריך את זה. אלא רבנו גילה את האמת, הוא גילה נקודת אמת מאוד, מאוד פנימית. שמה? שבשעה שהוא היה בארץ ישראל, הוא עשה את הייחוד התחתון, ועכשיו כל האור, כל הדעת, כל העצות של הגאולה נמצאת בתוך הספרים של רבנו. לכן רבנו אמר, זה רק שאלה של זמן, שהעולם יגלו את זה. לפני 27 שנים, זה היה בתשנון א', 26 וחצי שנים, לפעם ראשונה שנסענו לאומן, אז הפעם סיפרנו, היינו קומץ של אנשים. אומן זה היה המקום הכי הכי נידח בעולם. כל מי שהגיע לאומן, קיבל, שהוא חזר לארץ, בשדה התעופה, בביקורת הגבולות בארץ, קיבל תעודה לא שפוי גמור. אם נסעת למקום כזה מוזר ונידח, בשביל להתפלל, אז אתה בוודאי קיבלת תעודה משוגע גמור, מומלץ, בדיקה של אשפוז או טיפול תרופתי, על כל פעמים אתה יכול לקבל תקציב חודשי מביטוח לאומי, בלי ועדה. ככה זה פחות או יותר היה, זה היה משוגעים גמורים, מי שנסע היה משוגע גמור. ברוך השם, השנה ראינו, קרוב ל-60,000 איש היו, זה מה שרבנו אמר, האור הזה ירד והאור הזה יתגלה, זה חייב להתגלות, זה חייב להתגלות ככל שמתקרב האלף השביעית, שזה השבת, שזה הגאולה, אנחנו צריכים לקבל שבת מוקדם, שגם הגאולה תבוא מוקדם, שכל נשמות ישראל יחזרו בתשובה, אנחנו רואים איך שיורד אור עצום ונורא של תשובה לעולם, ורק מה זה בהסתרה, כי משיח בא בהסך הדעת, לא שמים לב לזה, אבל באמת, הפוליטיקאים, החכמים, הכלכלנים, אנשי הביטחון, מדברים על כל הנושאים שבעולם, וכל זה, תאר לדעת, מי שיוצא לו לשמוע מדי פעם בפעם חדשות, או יומן חדשות, אין בזה שום איסור. אדרבה, שיכוון לקיים עצה של רבנו. רבנו בשיחות הר"ן אמר שמותר להקשיב לחדשות. איפה זה כתוב בשיחות הר"ן? רבנו אמר, טוב שיהיה לאדם כמה דקות ביום מילתא דבדיחותא. אדם שומע חדשות שיכוון לקיים את העצה של רבנו מילתא דבדיחותא. למה זה מילתא דבדיחותא? אני אגיד לכם למה. סיפר לי איזה יהודי שהוא עקב אחרי, ב-25 שנה האחרונות, הוא עקב אחרי כל ניתוחים ותחזיות, מה הולך להיות, אם זה בביטחון, אם זה בכלכלה, אם זה במדיניות, הוא אומר, כל מה שהחכמים הגדולים ביותר, חזו, צפו ואמרו שיהיה, הכל, שום דבר לא קרה, שום דבר לא יצא מן הכוח אל הפועל, זה אין כוח לדיבורי, אין בכלל כוח שזה יצא לפועל, מדוע? כי יש פה בכלל מישהו אחר שמתכנן את הדברים, ברגע שמהדורת החדשות תתחיל, בארני מקשר את עצמי לכל הצדיקים האמיתיים, ולשם ייחוד קודש הבריחו ושכינת לעשות נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אז נתחיל לשמוע דיבורים של אמת. עד אז זה הכל דמיונות. רק מה, הם אומרים את זה בלשונות יפים, חכמים כאלה, גם עם מילים מסובכות קצת, אז זה נשמע מאוד חכם. אבל באמת, זה שום דבר ממה שאומרים לא יוצא לפועל. זה, הכל זה סתם דמיונות, זה כזה דיבורים. לכן אפשר להקשיב לחדשות מצד מילתא דבדיחותא, לקיים בזה את העצה של רבנו. אז כל מה שאנחנו רואים באמת קורה, וזה פלא. הגמרא אומרת, משיח בא בהיסח הדעת. מה הכוונה בא בהיסח הדעת? עכשיו הוא בא, ועכשיו זה בהיסח הדעת. למה הוא בא עכשיו? אם יורד כזה אור של תשובה לנשמות ישראל, שהיום אדם קם בבוקר, הוא לא יודע בכלל, הוא הלך לישון בתמימות, הוא לא יודע לאיזה עולם הוא הולך לקום. ופתאום הוא קם בבוקר, הוא מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לאשתו, או אם הוא עדיין לא נשוי, להורים שלו, אתם יודעים איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? מה? הם אומרים לו, תגיד, השתגעת? מה עכשיו אתה מדבר על זה? לא יעזור שום דבר, הוא כבר הולך, מפס תפילין, רוצה לקיים את המצוות, רוצה להתחזה. מה קרה לך? מאיפה זה ירד לך הדבר הזה? מאיפה זה ירד? זה משיח בא בהיסח הדעת. האור בא לנשמות, אף אחד לא שם לב. מתי בחדשות דיברו פעם אחרונה? רוצה לספר לכם משהו. המהפכה הכי גדולה שקורית במדינת ישראל, ב-30 שנה האחרונות, זה התשובה. יש היום, ב-20 שנה, 25 שנה האחרונות, יש לפחות, כנראה שזה יותר, לפחות 1.5 מיליון בעלי תשובה. אף אחד לא שם לב לזה. שימו לב, לא מדברים על זה בחדשות, פעם מספרים, בעל תשובה, עשה איזה מעשה לא בסדר, אז מה עושים איזה, אתה יודע, תוכניות שלמות. אבל הם באמת לא שמים לב מה קורה. היום, כמעט, עוד מעט, איך יכבשו את הטלוויזיה?
תהיה עוד מעט תהיה כיבוש של הטלוויזיה. לא, הם, לא, הם בעצמם לא יודעים כמה כתבים יש להם כבר שהם כבר חוזרים בתשובה. אנחנו מכירים כבר כמה כתבים שהם בעלי תשובה גמורים. עוד מעט הם התחילו את התוכנית, ומישהו סיפר לי שאחד הכתבות, השדרניות הכי הכי מפורסמות, היא מוסרת שיעורי תורה. תלמידת חכם אמרו לי, רבנים הולכים לשמוע את השיעורים שלה, והיא שדרנית של החדשות שלהם. הם לא יודעים את זה, הם לא יודעים. אבל באמת, היינו בנסיעה לפני שנה באומן, היו איתנו שני אנשים בכירים מהטלוויזיה. אמרתי, מה אתם עושים באומן? מה זאת אומרת? מה, הצדיק רק שלך? מה זאת אומרת? מה, נפגעו ששאלתי אותם את השאלה הזאת. הצדיק הוא של כל עם ישראל. אז ברוך השם ככה, התיידדנו ודיברנו. אז כבר דיברו, איך מכניסים את רבנו לתוך הטלוויזיה. רבנו כבר בתוך כל ה... אצל כולם. אז זה, רבנו כובש את העולם בהיסח הדעת. אף אחד לא שם לב, ברוך השם לא מדברים על זה, אבל רבנו כובש את העולם. וזה, אפשר לראות את זה, איזה תשובה עצומה יש בעם ישראל, איזה התקרבות, איזה התחזקות. לפני ראש השנה, כמה דיברו על בעיות שיש באומן, חשבו, אמרו לי, אנשים ממשרדי הנסיעות, שהשנה כנראה היה נסיעה פחותה, היה פי שתיים משנה שעברה. זה כל שנה, אף אחד לא מבין איך זה קורה. זה, דרך אגב, זה שהיו קרוב ל-60 אלף איש, זה לא היה מספיק מטוסים. אם היו עוד מטוסים, אז היו עוד יותר מגיעים. אז זה, ברוך השם, אנחנו רואים את הגאולה בה. אבל ברוך השם, רואים שהכל, הכל, הכל קורה. צריך לדעת, יש גימטריות, רמזים, על זמן הגאולה. צריך לדעת, הגימטריות והרמזים, ברוך השם, דברים נפלאים, אבל באמת אנחנו לא יכולים לדעת הרבה דברים מהם. יודעים שהתורה רומזת על הגאולה. מה הסימן הכי מובהק על הגאולה? כל יהודי שמתעורר לאמונה, לתשובה, אין סימן יותר מובהק של הגאולה. זה לא טבעי. זה לא טבעי שאדם יהיה בקצה השני של כדור הארץ, באיזה מסיבת טבע, או בעולם האצילות דקליפה, כי היה שם איזה פטריה טובה שהוא עלה איתה לאצילות דקליפה, ומשם הוא מתחיל, הוא יורד מהאצילות דקליפה וחוזר בתשובה. סיפר לי ידיד שלי, זה בירושלים, אברך, תלמיד חכם. אומר לי, איך הוא חזר בתשובה? אומר, הייתי באיזה מדבר בדרום אמריקה, מישהו נתן לי איזה פטריה, עליתי לאצילות דקליפה, אפילו יותר מאצילות דקליפה, אולי לרשע דלא התיידעו עלה בעולמות, שם הוא התחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, ירד, ככה אומר לי, ירדתי, לקחתי מטוס, חזרתי לארץ, יחסתי לישיבה. זה הסימן הכי מובהק של הגאולה. בסדר, זו הייתה הקדמה. אז שם נתחיל את השיעור. אנחנו נמצאים באמצע הסיפור של המעשה מחיגר, ונזכיר בקצרה מה שדיברנו שבוע שעבר, ונמשיך. יש שיחה, החיגר, זה הגיבור של הסיפור, בהמשך עוד נלמד עליו עוד קצת, אבל הוא שומע עכשיו שיחה. שיחה בין החמה והלבנה. והחמה אומרת על מה היא מצטערת, והלבנה אומרת על מה היא מצטערת. שבוע שעבר דיברנו על זה. החמה אומרת, כמובן, נזכיר את זה, שכל מושג בסיפורי מעשיות, זה רמזים ומשלים לעניינים מאוד מאוד עמוקים. ובאמת, בזוהר הקדוש כתוב, שהחמה היא מידת החוכמה או מידת התפארת, והלבנה זה המצב של נשמות ישראל. לכן, למעשה, זה סוד השכינה, סוד המלכות. השיחה ביניהם, זה בא להגיד, החמה, זאת אומרת, החוכמה והתפארת, באה להגיד מה חסר בתיקון החוכמה, והלבנה אומרת מה חסר בתיקון המצב של נשמות ישראל. זה התלונות שלהם, זה הכוונה שהם מתלוננים. החמה אומרת, אני יכולה להאיר אור גדול, ולהועיל בתועלת גדולה מאוד, כי החוכמה תחיית בעליה. ככל שאדם זוכה לחוכמה אמיתית, כך הוא זוכה שדרכיו יאירו לו. הוא יודע מה לעשות, הוא יודע איך להתמודד עם דברים. אבל החמה אומרת, חסר עבודה, שבסיפור הוא קורא לזה, רבנו קורא לזה עבודת המים. מים זה שיפחי ליבך כנוכח פני, שיפחי ליבך כמים נוכח פני השם. העניין של העבודה, של התפילה, התשובה, ההתקשרות עם הצדיקים, זה נקרא עבודת שהיא מבחינת מים. החוכמה אומרת, אם אין עבודה של פשטות ותמימות, שזה בא לידי ביטוי בתשובה, בתפילה, בהתבודדות, בהתקשרות עם הצדיקים, אז החוכמה יכולה להזיק.
כי אם אין הכנה לאדם, והוא נהיה חכם, אז יש בחינה שנקראת חכמים הם על הערה. כי האדם יכול להיכנס לגאווה, והוא התחיל להרגיש שהוא מסתובב מטר אחד מעל פני הקרקע, והוא מסתכל על כולם מגבוה, מצד שהוא זכה לחוכמה. ובאמת זה לא חוכמה, זה חוכמה שמזיקה, זה לא חוכמה עם ברכה. לכן, החמה, שהיא החוכמה, אומרת, מה חסר בעם ישראל כדי שאני אוכל להעיר להם בדרך של ברכה? חסר העבודה של התמימות והפשיטות, שזה תיקון המידות, להיות בענווה, תפילה, התבודדות. זה שיחת החמה. הלבנה, שאנחנו היום קצת ניכנס יותר, מה זה, זאת אומרת, מה זה הלבנה, מה זה השכינה, מה הכוונה, עד כמה שאנחנו יכולים להבין את זה, כי זה באמת מושג עמוק מאוד. אז הלבנה אומרת דבר אחר לגמרי. אומרת הלבנה, יש לי אלף ערים, וסביב האלף ערים האלה יש עוד אלף ערים. ועל האלף הערים השניים, החיצוניים, יש שם השדים. והשדים יש להם רגלי תרנגולים, על כן אין להם כוח ברגליים. והם יונקים כוח ממני, מהרגליים שלי, על כן אין לי כוח ברגליים שלי. כך אומרת הלבנה. ויש אבק שהוא רפואה לרגליים שלי, הוא בא רוח ולוקח את האבק הזה. אמרה החמה, החמה אומרת ללבנה, זה הדאגה שלך, ויש תרופה לבעיה שלך. מהי התרופה? כך אומרת עכשיו החמה ללבנה. אגיד לך רפואה, באשר שיש דרך, ומאותו הדרך מתפצלים כמה דרכים. דרך אחד של צדיקים. ואפילו הצדיק שהוא בכאן מפזרים תחתיו אותו אבק שבאותו הדרך. וכל פסיעה שהוא פוסע הוא דורך באותו אבק. ויש דרך של אפיקורסים, שגם שם מפזרים אבק. ויש דרך של משוגעים. ויש דרך של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים ומלוכים אותם הפריצים בשלשלאות. ואין לצדיקים האלה שמקבלים על עצמם איסורים כוח ברגליים שלהם. ומפזרים תחתיהם מאותו אבק של אותו הדרך. ויש להם, על כן יש להם כוח ברגליים. על כן אומרת החמה ללבנה, תלכי לדרך הזאת שיש של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, ותקחי מהאבק, יש שם הרבה אבק, תקחי מהאבק, תשימי על הרגליים שלך, ומיד יהיה רפואה לרגלייך, וכל זה שיחת החמה ללבנה. כמובן, אנחנו לא מבינים מה אומר, אבל רבנו אומר פה דברים נוראים מאוד, שכל סודות הבריאה או נרמזים בתוך הדברים האלה, ונתחיל קצת לאט לאט לראות את דברי רבנו. דבר ראשון צריך יותר קצת להתבונן, מה זה הלבנה? אמרנו שבזוהר הקדוש, בכל ספרי המקובלים, כתוב הרבה מאוד על הלבנה, שהלבנה מרמזת על השכינה. והשכינה היא נקראת שורש כל נשמות ישראל. עכשיו נסביר קצת את הנקודה הזאת, שהלבנה, השכינה, אומרת אין לי כוח ברגליי, בגלל מה שהשדים יונקים כוח מרגליי. וכי לשכינה יש רגליים וכן הלאה. אלא, קצת נתבונן בנקודה הזאת. השכינה זה אור רוחני, והאור הרוחני הזה הוא למעשה האור שמנהיג את כל העולם. את כל הבריאה כולה, האור הזה שנקרא אור השכינה, הוא המנהיג את כולם. אנחנו, יותר נכון, רבי שמעון בר יוחאי בזוהר והמקובלים, ממשילים את עניין השכינה לדמות, דמות אדם, שיש ראש, יש גוף, יש רגליים, והשכינה אומרת לנו שברגליים שם יש את החולשה. נבין, זה אור רוחני. מה זאת אומרת לאור רוחני יש דמות אדם? לא דמות אדם כפשוטו, אלא כשהשכינה משפיעה לעולם, הכוונה שיש כל מיני השפעות, שיש השפעות שנקראות השפעות של ראש, יש השפעות שנקראות השפעות של ידיים, ויש השפעות שנקראות השפעות של רגליים. זה, לכן, המשל הזה, שהיא נמשלת כדמות האדם, זה משל להגיד על סדר ההשפעה שהשכינה ממשיכה לנו. למשל, כשאנחנו לומדים ומסתכלים ומתבוננים בענייני חוכמה, אדם צריך לקבל כוח. אדם צריך לקבל כוח במחשבה להבין את הדברים. אם לא נקבל סיוע, אדם יושב ולומד. עכשיו, כדי שהוא יבין את מה שהוא לומד, הוא חייב סיוע, שהקדוש ברוך הוא יסייע לו. מה זה הסיוע? הסיוע זה אור רוחני. כשהשכינה, והשכינה היא זאת שמשפיעה לנו. כשהשכינה משפיעה לנו, אור רוחני ללמוד ולהבין דברים, זה נקרא שקיבלנו אור רוחני מבחינת הראש של השכינה. שהכוונה כמובן לאור של חוכמה שעכשיו מאיר לנו.
כשאנחנו עומדים למשל בתפילה, אנחנו צריכים כוח בלב, בנפש, להתפלל. ואז היא מבחינת הלב של השכינה, היא מהירה לנו, כי העבודה שבלב, וזהו העבודה שבלב, זו תפילה. אדם צריך להרגיש בלב כדי שהוא יוכל להתפלל. אם לאדם אין לב, אז אנחנו יודעים, אנחנו יכולים, אנחנו אומרים, קוראים טקסט. יש הרבה פעמים תפילה, זה קריאה טקסט. למה? אין לנו אור רוחני שמאיר לנו בלב. אבל מצד שני, כשמאיר אור רוחני בלב, האדם רואה, אני לא מרגיש את העולם בכלל. הוא בטל לגמרי. למה? למה לפעמים אנחנו מרגישים, לפעמים אנחנו לא מרגישים? כי לפעמים השכינה מאירה לנו בלב, מהלב שלה היא מאירה אל הלב שלנו, ולפעמים היא לא מאירה. ואז אנחנו מיד נרגיש את זה בתוכנו. לפעמים האדם מרגיש אהבה לקדוש ברוך הוא עצומה. לפעמים הוא מרגיש חושך, עננים, לא מרגיש שום דבר. במה זה תלוי? זה תלוי עכשיו אם הלב של השכינה מאיר לנו או לא מאיר לנו. לא שיש לה לב כמו שלנו למעלה, אלא יש אור רוחני שהוא כנגד הלב שלנו. לכן אנחנו קוראים לזה הלב של השכינה. ויש עוד בחינה, שהיא הבחינה שהכי קשה לתקן אותה, שאנחנו לפעמים צריכים לרדת במציאות שלנו לעניינים מאוד גשמים של העולם הזה. לפעמים אנחנו צריכים לעסוק בעניינים גשמים. עכשיו בא, ברוך השם, יהודי צדיק, 10 שעות למד גמרא, 2 שעות ליקוטי מוהר"ן, 2 שעות התבודדות, נו אחרי 14 שעות כאלה, איפה הוא נמצא? הוא מלאך, הוא לא בן אדם, מלאך. עכשיו אנחנו מדברים על מלאך. לפעמים אדם הופך להיות מלאך, הוא כולו עכשיו ברוחניות. הוא בא הביתה, אשתו הכינה ארוחת ערב. עכשיו, היא לא יודעת, 14 שעות, היא לא יודעת שבעלה כרגע מלאך, כי בחיצוניות לא רואים את זה. הנשמה שלו מלאך, אבל לא רואים את זה. היא רואה עדיין ראש, ידיים, רגליים, כרגיל היא רואה את זה. והיא באה, יש לה משהו שמאוד מטריד אותה. אז היא חייבת לשתף את בעלה. עכשיו נזכור, הוא בא מ-10 שעות גמרא, 2 שעות ליקוטי מוהר"ן, 2 שעות התבודדות, כיוון כוונות, עלה באצילות דקדושה, לא כמו שאמרנו קודם, היה בעולמות רוחניים. הוא בא הביתה, כתוב שהוא חייב להתייחס לאשתו בסבלנות, לדבר איתה בדרך ארץ, והיא חיכתה לו כבר כמה שעות שהוא יבוא. היא אומרת לו, בעלי היקר, תשמע, יש לי סוגיה מאוד מאוד קשה, בבקשה, שב תשמע את הסוגיה שלי, באת מלימוד התורה, אתה עכשיו תוכל לעזור לי. אמר לה, בשמחה, אשתי היקרה. ואז היא אומרת לו ככה, תראה, בחנות ליד הקרובה לבית יש טיטולים מסוג X. הם עולים 30 שקל, הטיטולים האלה. ובחנות קצת יותר רחוקה יש טיטולים מסוג Y שעולים 50 שקל. עכשיו, למה שנקנה טיטולים מסוג Y? מכיוון שהספיגה שלהם הרבה יותר גדולה. ואז היא מסבירה לו, שהיא שמה לילד הקטן את הטיטול מסוג Y, אז הוא יכול להישאר עם הקטנים שלו עוד איזה, עוד 3 שעות, כי זה סופג את זה. אבל עם הטיטולים מצד X, אחרי 2 שעות, זה כבר איזה ספוג, היא חייבת להחליף. עכשיו היא אומרת לו, בעלי היקר, תראה, מה כדאי לנו לקנות? טיטולים מסוג X או מסוג Y? ועכשיו זה תלוי בספיגה. תחשוב אתה, היא אומרת, הבן בגיל 3, כל שעה בערך הוא עושה קטנים, אז זה כזה ספיגה. עכשיו, הוא מלאך. שימו לב, הוא מלאך. עכשיו בעלה מלאך הביתה. הוא עכשיו למד ליקוטי מוהר"ן, סודות התורה, והוא הלך להתבודד, הוא עלה עם הסודות האלה לעולם האצילות. עכשיו הוא צריך לרדת, לדבר עם אשתו, על איזה סוג של טיטולים יותר כדאי לקלוט. X או Y. הוא צריך להכניס את הראש שלו בתוך כושר הספיגה של הטיטול. לחשוב כמה פעמים התינוק עושה במשך הלילה, ואז מה כדאי לעשות? הוא חייב לעשות את זה? ודאי שכן. מה הוא יגיד עכשיו לאשתו? אשתי היקרה, תשמעי, אני בעולם האצילות. תשאלי אותי שאלה בעץ חיים, בשאר הכוונות, בשאר הייחודים, מה את שואלת אותי שאלה? לא, זה לא ככה, זה לא הולך ככה. הוא צריך עכשיו לרדת ולדבר איתה בפשטות על הטיטולים, ולתת לה באמת עצה, לחשוב. אמרנו את זה ככה בדרך כזאת, אבל מה בעצם? אנחנו בעצמנו, כל אדם, יש זמנים שהוא עובר מצבים נפשיים רוחניים שהוא למעלה למעלה. ויש מצבים שפתאום האדם יורד מאוד מאוד לגשמיות העולם הזה. אז זה עוד קל, עכשיו הוא רק דיברה איתו איזה טיטולים. אבל תראו לכם שעכשיו הוא בא מייחודים כוונות עליונים, הוא כיוון בעולם האצילות וזה, והכינה לו אוף עם רוטב טוב, ועכשיו היא כל העם מצפה שהוא יאכל את זה וישבח אותה. הרי בשביל זה, זה כל החיות שלו, השאלה, שהוא יגיד לה תודה, בצדק, הוא צריך להגיד תודה. הוא צריך לרדת לתוך העוף, לתוך
תוך הרוטב, ולאכול גם סלטי וזה, ופתאום, מהצילות דקדושה, יורד לסוף עולם העשייה. כל החיים שלנו, בנויים בעצם, מרוחניות וגשמיות. פעם אנחנו נמצאים ברוחניות, פעם אנחנו צריכים לרדת לגשמיות. וזה, יש ירידות עוד יותר גדולות. פתאום תאוות של העולם הזה תוקפות את האדם. עכשיו, לפני שעה הוא התפלפל באיזו סוגיה עמוקה מאוד בלקוטי מוהר"ן, פתאום אחרי שעה הוא נמצא בסוגיה שהוא אומר, כמה אנשים אמרו לי, אני לא יודע אם יש גויים עם כזה מחשבות של תאוות כמו שלי, כי יהודי יותר גדול מגוי, אז לכן כשהוא נופל, הוא נופל יותר עמוק. אז הוא אומר, פתאום, מרום המעלות הוא נופל לתחתית המדרגות. ובאמת, זה מצבים שכל הזמן עוברים עלינו. כל הזמן עוברים עלינו. כשאנחנו יורדים לתוך הגשמיות, לתוך העיסוק הגשמיות, ובאמת, כל יהודי שקצת מרגיש עירת שמיים, היה אומר, תן לי את ה-13 שנה של רבי שמעון, תן לי להיכנס למערה, שאליהו הנביא יבוא פעם ביומיים, יתן לנו שיעור בסודות התורה, ואחר כך עוד יומיים, אני והבן שלי נחזור הכל זה, תן לי את העולם הזה, תן לי את המציאות הזאת. אבל אין לנו את המציאות הזאת. זה לא העבודה שלנו, העבודה האמיתית שלנו, אנחנו רואים ככה שמנהיג אותנו. רוחניות וגשמיות, עלייה וירידה. כל הזמן אנחנו עוברים את הבחינה הזאת. מה התיקון, מה עומק התיקון של הדור שלנו? שזה זה, זה תיקון כל הדורות. לכן אנחנו נקראים עקבתא דמשיחא. כשהאדם יורד למקומות גשמיים, שכמו שאמרנו זה יכול להיות בהרבה בחינות, זה יכול להיות סוגיה בטיטולים, זה יכול עכשיו להיות בתוך איזה סוגיה, בתוך איזה אוף עם רוטב, שהאישה אומרת, אתה גומר את הכל, ואתה משבח אותי על כל ביס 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 שלקחת, ויכול להיות גם שהאדם עצמו נופל לתאוות, פתאום עובר עליו מה שעובר עליו. כל זה נקרא העבודה, עבודת השם בתוך הגשמיות. גם פה יש עבודת השם. העבודת השם, לזכור את הקדוש ברוך הוא, אם זה עכשיו איזה ניסיון, אם זה לדבר עם האישה, להיות בסבלנות. אם זה איזה תאווה שכופת אותו, להילחם איתה, לצעוק לשם, לעשות מחאה, כל מה שהצדיקים מלמדים אותנו. כל העבודה, שאנחנו יורדים לעשות עבודה למטה למטה, זה נקרא הגשמיות, זה ירידה למטה, זה נקרא סוד הרגליים של השכינה. השכינה צריכה להאיר לנו, כביכול, מהרגליים שלה אל המצב הזה שאנחנו נמצאים בתוך הגשמיות. כמובן, כמו שאמרנו, אין לה רגליים. זה הערה רוחנית שנקראת כנגד הרגליים, שהיא באה להאיר לנו במקומות הגשמיים שלהם אנחנו יורדים. כתוב בספרים הקדושים שכל תיקון העולם, כל תיקון העולם זה תלוי בהערה הזאת. כל העולמות מחכים רק שיושלמו האור הזה, זה נקרא להשלים את רגלי השכינה. שהרגלי השכינה לא יהיו חלשות, כמו שהיא אומרת פה, כמו שהלבנה אומרת. מה הכוונה היא החלשות? זאת אומרת, השכינה אומרת, עם ישראל לא מספיק, אנחנו לא מספיק מחזקים את הרגליים שלה. איך אנחנו יכולים לחזק את הרגליים של השכינה? זה אור הרגליים, כמובן. מה הכוונה לחזק את זה? על ידי שאנחנו נרד למקומות המגושמים, להסתרות פנים של העולם הזה, ומשם ניצק אל הקדוש ברוך הוא, ונגיד לקדוש ברוך הוא, תציל אותי, אני עכשיו בסוגיה של טיטולים, עכשיו אני צריך לדעת איך אוכלים את העוף הזה, הייתי באצילות, איך אוכלים את העוף הזה בקדושה קצת, במתינות קצת, אני עכשיו רוצה לבלוע את העוף הזה, ואת כל הסיר אני רוצה לבלוע, זה לא מספיק לי מה שאשתי נתנה לי, אז אני רוצה לגמור עוד כמה חתיכות כאלה, כי זה טעים, היא מסרה את הנפש, זה היה באמת טעים יצא, או שתוקף את האדם תאווה, אז האדם צועק מתוך המקום הזה, הצעקות שלנו, התפילות, הרצונות, המחאה, הרצונות שלנו לא לקלקל. במקומות האלה הם בונים את הרגלים של השכינה. הם למעשה מתקנים את האור הרוחני הזה שנקרא הרגלים של השכינה. לכן בעקבתא דמשיחא, שזה הדור שלנו, מה זה עקבתא דמשיחא? זה סוף הרגלים של השכינה, זה נקרא עקביים של השכינה. המקום הנמוך ביותר, לכן ירדנו למקומות מאוד נמוכים. למה ירדנו למקומות האלה? כדי שמשם נצעק אל הקדוש ברוך הוא שיציל אותנו, וכל צעקה, מחאה, רצון, תפילה של האדם, היא מתקנת את העקביים של השכינה. ברגע שיתוקנו העקביים של השכינה, שכל זה נעשה לפי הרצונות וההשתדלות שלנו, בתפילה בעיקר ובמחאה ברצונות, לפי זה כל פעם אנחנו מתקנים עוד בחינה ברגלין של השכינה, בעקביים שלה. ברגע שנתקן לגמרי
את הקביים של השכינה, מה יקרה? ביום ההוא עמדו רגליו על הר הזיתים. אז השכינה, שזה אור השם, ירד לעולם הזה, ומלכות השם תתגלה בשלמות. לכן העבודה שלנו היא מאוד מאוד במקומות הרגלין. זה לא היה דור, אנחנו לא יודעים מה היה בדור המבול, אבל פשוט נראה, אני אומר את זה מסברה, צריך לבדוק את זה אם זה כתוב בספרים. אמרתי פעם, אם הקדוש ברוך הוא יביא איזה אחד מדור המבול לדור שלנו, הוא יצטרך לקדוש ברוך הוא, קח אותי מפה מהר, אי אפשר לסבול כזה עולם. מה זה, תחזיר אותי לדור המבול, שם עוד היה קצת נייחה, פה זה משוגעים לגמרי. זה מצד התוקף של התאוות וגשמיות העולם הזה, זה תוקף גדול מאוד, כי זה נקרא המקומות הנמוכים ביותר בסוד העקביים. לכן זה נקרא עקבת הדמשיכה. זה נקרא עקביים של כל קומת העולמות, אנחנו צריכים לרדת למטה. ובאמת, זה עבודה קשה, אבל עבודתנו היא לצעוק הרבה לשם, להתבודד, לעשות מחאה, לעשות רצונות, ואז אנחנו מתקנים את זה, ותבוא הגאולה. זה מה שאומרת הלבנה לחמה, שאין לי כוח ברגליים שלי, כי מה שאומר פה, האלף הערים השניות, כל זה מרמז על כוחות היצר הרע, שמתגברים עלינו, ולכן יש חולשה ברגלין של הלבנה, שזה השכינה. כי בעצם, המצב שלה זה לפי המצב שלנו. אם רוב עם ישראל שקוע בתאוות, אז הרגליים שלה נפגמות. אבל אם רוב נשמות ישראל מתעוררות בתפילה, בצעקה לקדוש ברוך הוא, אנחנו לאט לאט ממשיכים רפואה לרגליים שלה. זה להסביר קצת את עניין הלבנה. ואז החמה אומרת ללבנה, היא אומרת לה, יש אבק, והאבק הזה שם הרפואה לרגליים שלך. מה זה האבק הזה? בואו נראה מה שרבנו, נחזור על דברי רבנו, ונבין את עניין האבק, זה נקודה מאוד, מאוד עמוקה. רבנו אומר, יש דרך, וכל הדרכים בעולם יוצאים מהדרך הזאת. ויש כמה דרכים. רבנו אומר, יש דרך של צדיקים, דרך של אפיקורסים, דרך של משוגעים, ודרך של צדיקים שמקבלים על עצמם מיסורים. ובכל דרך ודרך, יש אבק, ודורכים על האבק הזה. אז יש אבק של צדיקים, יש אבק של משוגעים, יש אבק של אפיקורסים, ויש אבק של צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים. ואומרת החמה, אם הלבנה תלך לדרך של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, ותיקח מהאבק שלהם, מיד תהיה לה רפואה לרגליים. אז כה, הנקודה הזאת, כמו שאמרנו, זו נקודה מאוד עמוקה, וכדי להבין את סוד האבק, נגיד הקדמה קצרה. כי זה צריך קצת להקדים בקצרה כמה יסודות כדי להבין מה רבנו מתכוון בדבר הזה שהוא קורא לזה הדרכים שיש בהם אבק. כי יש מובא בזוהר הקדוש ובכתבי המקובלים, בפרט בכתבי רבנו הארי הקדוש, יסוד ידוע, שמן הסתם כל אחד שמע את היסוד הזה, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשעת שהוא ברא את העולם, הוא ברא אותו על יסוד של 10 הספירות. מה זה 10 הספירות למעשה? 10 הספירות זה 10 מידות, 10 דרכים רוחניות, שכל הבריאה כולה מתנהגת על פי ה10 הספירות האלה. זה כל העולם, מהעולמות הרוחניים העליונים ביותר, עד אלינו, וכל מקום מתנהג על פי ה10 ספירות. יש, בכל עולם יש את הספירות שלו, את המידות שלו, את הרוחניות שלו. אנחנו, כשאנחנו מתבוננים במידות האלה, בספירות האלה, אנחנו קודם כל מתבוננים כיצד זה בא לידי ביטוי באדם עצמו, בתוכנו. כי כל הספירות חייבות להיות בתוך האדם, כל כוחות האדם, כל מציאות האדם זה לפי מציאות ה10 הספירות. יש ספירות שנקראים חוכמה ובינה. מה זה אומר אצלנו? כל כוח המחשבה והיכולת של האדם ללמוד ולהבין דברים, זה אור של חוכמה ובינה שמאיר בתוכו. מאיר בתוכנו האור הזה, אנחנו מבינים דברים. לא מאיר, אנחנו סתומים, לא מבינים כלום. אחר כך יש אור של חסד. מכוח האור של החסד, אנחנו עושים חסדים. יש אור של גבורה. הגבורה, במקום המתוקן שלה, זה בחינת זהו הגיבור הכובש את יצרו. כל מלחמות היצר זה מאור הגבורה שבתוכנו. יש עוד אור אחד, שהוא האור הראשון שהקדוש ברוך הוא גילה בבריאה, והוא האור האחרון שהקדוש ברוך הוא גילה בבריאה, זה מה שכתוב, סוף מעשה במחשבה תחילה, והאור הזה נקרא אור המלכות. המלכות למעשה, כל התיקון של העולם, הכל תלוי בעצם בתיקון מידת המלכות. איך מתבטא
ואיך מצטייר בתוכנו אור המלכות. איך אנחנו מגלים את אור המלכות? כתוב בזוהר הקדוש שהמלכות היא נקראת מידתה, תכונתה, דלת לה מגרמי כלום, אין לה מעצמה. מידת המלכות מצוינת, מאופיינת בהרבה מאוד ספרים קדושים, שאין לה מעצמה כלום. מה זה אומר שאנחנו אומרים שלמלכות אין לה מעצמה? מה זה אומר לנו? כי אמרנו, כל אור רוחני חייב להצטייר בנפש האדם. מה זה אומר שהמלכות מצטיירת בתוכנו? איך אנחנו מרגישים את ההערה שלה? איך זה בא לידי גילוי בתוכנו? מידת המלכות, אמרנו, דלת לה מגרמי. יש זמנים ומצבים בחיים שלנו, ולכל אחד יש את הזמנים האלה ואת המצבים האלה, שהאדם מרגיש שהוא חסר אונים לגמרי, שהוא חסר כוחות, אין לו יכולת לעשות שום דבר, והוא נמצא במצב כזה שאין לו כרגע כלום, והוא חייב להפנות ולהרים את עיניו למעלה, לבקש מאיזשהו כיוון שיחיה אותו. כרגע הוא נמצא במצב של חסרון גמור, ואין לו שום מציאות פנימית לעשות משהו, לפעול משהו. המצב הזה, שאנחנו נמצאים במצב החסרון, וזה לא תמיד ככה, מדי פעם בפעם יש אצלנו את המצב הזה, שאנחנו נמצאים במצב הזה, במצב החסרון, אז בזמן הזה, שאנחנו נמצאים בתוך זה, בזמן הזה למעשה כל תיקון הנפש והעולם תלוי במצב הזה. מדוע? כי ברגע שאדם נמצא במצב של חסרון, האדם באופן טבעי, זה טבעי אצלנו, מיד אנחנו מרימים את העיניים שלנו לאיזשהו כיוון, ואנחנו מצפים שיתמלא אצלנו החסרונות שלנו, החיות שלנו, השמחה, העושר, יתמלא מאיזשהו מקום, שיתמלא מאיזשהו מקום. מתי זה קורה? שאנחנו מרימים את העיניים לאיזשהו כיוון, ומבקשים שהחסרון הזה יתמלא, בזמן עומק החסרון. ככל שאדם נמצא יותר במצב של חסרון, כך האדם יותר מעומק הלב גם צועק לאיזשהו כיוון, תמלו לי את החסרון הזה. מדוע? כי נפש האדם לא יכולה לסבול את המצב הזה שהיא לא מלאה. ברגע שאדם למשל, הוא לומד, ועכשיו המחשבה מלאה אצלו בתוך חידושים וזה, הוא שמח, הוא חי, זה נותן לו חיות. יכול להיות מקרה אחר, אדם עוסק באיזושהי עשייה בעולם הזה, הוא בונה עסק, ובעסק הזה הוא מרגיש חיות ושמחה, זה ממלא אותו. אנחנו חייבים, נפש האדם חייבת שכל הזמן משהו יאיר בה וימלא אותה. זה יכול להיות מרוחניות, זה יכול להיות מגשמיות, זה יכול להיות מהרבה דברים, אבל חייב להיות מצב שאנחנו מרגישים שמשהו ממלא אותנו. מדי פעם בפעם, הקדוש ברוך הוא מביא אותנו למצב שבו מתבטל, פתאום לוקחים איתנו את הכל. היינו מלאים, ברוך השם, חודש אחרון, הכל היה טוב. קמתי בבוקר, מקווה, תפילה בנץ, אחר כך הלכתי ללמוד, לעבוד, לא משנה. הייתי מלא, הכל היה טוב אצלי. פתאום מישהו סגר שלטר, סגרו את השלטר. קמתי ביום בבוקר, לא הייתי בכלל מוכן לזה, אין חיות, אין כלום, פתאום האדם מרגיש שהוא נמצא במצב שמאוד מעיק על האדם, מאוד, זה צער מאוד גדול, בתוך הנפש, ברגע שאדם מגיע לחסרון הזה, מיד מה האדם עושה במצב הזה? מיד האדם מרים את העיניים למעלה, מרים את העיניים ומתחיל לבקש למילוי החסרון הזה. זה חייב להיות הדבר הזה, כי נפש האדם לא יכולה לסבול את המציאות הזאת של החסרון, לכן היא מרימה את העיניים למעלה. מציאות החסרון בנפש האדם, זה נקרא מידת המלכות בנפש. שאנחנו נמצאים במקום כזה, זה נקרא שכרגע אנחנו מאיר בנו, אנחנו מונהגים על ידי מידת המלכות. מידת המלכות דלת לה מגרמי, אין לה מעצמה כלום. אז אנחנו מרגישים בעצמנו שאין לנו כלום. ברגע שאין לנו כלום, אנחנו לא יודעים איך למלות את זה, מרימים את העיניים. מרימים את העיניים לקבל מילוי. שיהיה תיקון העולם, ויבוא משיח צדקנו, כל העולם יפנו את מבטם אך ורק לקדוש ברוך הוא. אבל עכשיו, בשביל הבחירה, הקדוש ברוך הוא הניח אפשרויות של, כדי שיהיה לנו בחירה, הקדוש ברוך הוא הניח בבריאה מציאות שיכולה למלות את החסרון שלנו, שכביכול זה לא בא ממנו, זה בא מכיוונים אחרים. ומה, איפה? בכלליות זה מתחלק לשתיים. או תאוות של העולם הזה, ואז האדם ישר פותח את האינטרנט, מחפש פה איזה מסיבה עם איזה כדורים טובים, איזה עשב טוב, ללכת להשתגע על התאוות של העולם הזה. למה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה למלות בעצם את החסרון שלו.
הוא חייב למלות את החסרון שלו, לא יכול לסבול את זה. ישר הוא רץ לאיזה שיגעון. זה אפשרות אחת. יש עוד אפשרות. אולי אדם טיפה קצת יותר חכם, לאן הוא פונה? לעבודה זרה. מה זה עבודה זרה? עבודה זרה זה כל מיני מקורות חיות בעולם הזה, בעולם הזה שמנותקים ומופרדים מהקדוש ברוך הוא. הלכה למעשה, דוגמה, הלכה למעשה של הדבר הזה, ממון. האדם משקיע יום ולילה בדבקות, בהתקשרות עם כל המטבעות שבעולם, עם כל העשירים שבעולם, כל המיליונרים. הרי אני מקשר את עצמי ליורו, בכלל, בפרט, ולכל המיליונרים שבעולם, ואז הוא הופך בעצם את רדיפת הממון לתכלית. זה ממלא אותו. ממלא אותו הרדיפה אחרי ממון. או יש עוד אפשרות בבחינה הזאת. כבוד. כבוד. אם הוא יהיה סגן ראש עיריית חולון, אז אלה שלמדו איתו בכיתה א' יגידו, אתם יודעים, אנחנו למדנו עם רובן, רובן היה סגן ראש עיריית חולון. רק המחשבה הזאת יכולה לתת לו שלוש שנים חיות, בלי הפסקה. רק שמישהו ידבר, יגיד איזה מילה כזאת, למדנו איתו, הכרנו אותו. פגשתי אותו פעם אחת במשחק כדורגל, וזה אור גדול, יעץ הזה שפגש אותו. כשאדם יודע, זה הכבוד. אחר כך שהוא יהיה סגן ראש עיריית חולון, הוא ירצה להיות ראש עיריית חולון. אחר כך הוא רוצה להיות סגן ראש הממשלה, אחר כך הוא רוצה להיות ראש הממשלה, אחר כך הוא רוצה להיות הסגן של הקדוש ברוך הוא, אחר כך הוא רוצה להיות גם הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה נקרא רדיפה אחרי הכבוד. מה מחיה את האדם ברדיפה אחרי הכבוד? סתם ככה, מי שרץ בכיוון הזה, החיים שלו זה חיים של משוגע, אין לו זמן לרגע אחד, הוא כל הזמן מהבוקר עד הערב, לא יודע, פעם מישהו אמר לי, תגיד, איך מתחזקים בעבודת השם? אמרתי לו, תראה, תלך לאיזה יהודי שרץ לבחירות, תהיה איתו שלושה ימים, תראה מה זה עבודת השם. לא אוכל, לא שותה, לא ישן, רץ ממקום למקום, רק מדבר למה יבחרו בו, איזה מסירות נפש בימים האלה. כל זה למה? כי הוא יגיע לאיזשהו מקום שהוא יקבל כבוד. מה זה הכבוד? הכבוד שידברו עליו. יגידו, תראו פלוני, תראו לאן הוא הגיע. ובפרט הוא חושב על אלה שלמדו איתו בכיתה ב' ג', יגידו, אתם יודעים, אנחנו למדנו איתו בכיתה ב' ג', וזה יהיה להם כבוד גדול שהם למדו איתו בכיתה ב' ג'. זה שאדם רק חושב את זה, זה נותן לו חיות אינסופית, זה ממלא אותו. זה נקרא העבודה זרה. זה בעצם פירוד, זה עושה פירוד גדול בקבלת החיות מהקדוש ברוך הוא. מה כמובן האמת? האמת זה שאנחנו מפנים את בתנו בתפילה, ברצונות וכיסופים, אל הקדוש ברוך הוא שהוא ימלא את החיות שלנו, דרך התורה והמצוות, שיעיר בתוכנו וכן הלאה. יש שלוש דרכים עיקריות. דרך אחת זה נקרא הדרך של צדיקים, זה הנשמות שמפנים את מבטם אל הקדוש ברוך הוא, שהוא ימלא לנו את החיות ואת החסרונות שלנו. יש דרך של עבודה זרה, עבודה זרה זה כל מיני דברים בעולם הזה, כבוד, ממון, מעמד, הצלחה, אבל בפירוד מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא הדרך של עבודה זרה, זה אפיקורסים. יש דרך של משוגעים, מה זה משוגעים? אומר רבנו, כשאדם נכנס לתאוות העולם הזה, בפרט לתאווה הידועה, צריך לדעת, הוא נהיה משוגע. התאווה הידועה עושה את האדם משוגע, לאט לאט, זה לא ביום אחד, אבל אחרי כמה זמן, אדם שרץ אחרי התאוות, מתחיל לאבד את השכל שלו לגמרי. למה הוא מאבד את השכל לגמרי? כי התאווה בלב כל כך בוערת, עולה לו למוח, ובעצם כל המוח שלו זה רק התאווה. אפילו שהוא ידבר על דברים אחרים, זה מפעיל, זה נקרא שהלב, הרע שהתאוות שבלב צפות ועולות עד המוח, אדם כבר אין לו מוח, הוא כבר לא חושב בהיגיון, הוא רק חושב איך משיגים את התאוות. הוא מכור, הוא נהיה מכור לתאוות, זה משגע אותו. אז אומר רבנו, שלפי כמה שאדם חלילה נופל בתאווה, כך הוא נהיה משוגע. אבל צריך לדעת, בד בבד, כולם עוברים את הניסיונות האלה, לכולם יש את הקשיים האלה, אלא ברגע שאדם צועק אל הקדוש ברוך הוא, עושה מחאה, עושה רצונות, הוא כבר בתיקון, גם אם הוא ייפול, אבל הוא בתיקון. למה? כי הוא צועק, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. שאמרנו שאדם נופל ומשתגע, זה כשאדם לא עושה שום פעולה כנגד זה. יש אנשים שבטוחים לא ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, אלא בשביל התאווה הידועה. כל תכלית בריאת העולם זה בשביל התאווה הידועה. כשאדם הולך במסירות נפש בדרך הזאת, ככה הוא נהיה משוגע. זה סוד השיגעון. אנשים נהיים משוגעים, זה רבנו גילה לנו פה סוד, שזה מביא את האדם לידי שיגעון. לכן, בכלליות גדולה, בפרטיות יש הרבה בחינות, אבל בכלליות יש שלוש דרכים. יש דרך שאדם רוצה למלות את החסרונות שלו מהקדוש ברוך הוא.
יש בעבודה זרה, שאמרנו, זה אפיקורסות, זה, הוא רוצה למלות את, את החסרונות שלו מחיות של העולם הזה, אבל בפירוד מהקדוש ברוך הוא, שזה בעיקר כבוד וממון. והדרך השלישית זה התאוות של העולם הזה. הניסיון, כל הניסיון שלנו, כל הבחירה שלנו מתחילה מהנקודה הזאת, שבשעה שאנחנו נמצאים בעומק החסרון שלנו, לאן אנחנו מפנים את מבטנו. שם הנקודה, שם שורש כל בחירת האדם. באותו רגע, כתוב בספרי המקובלים, יש ספר שנקרא קהילות יעקב, זה היה אחד צדיק וחכם גדול מאוד, קראו לו רבי יעקב מקליש, והוא כותב שמה, בספר שלו הוא כותב שהמלכות, מידת המלכות נרמזת בעניין האפר. זה כתוב בהרבה הרבה מקומות בזוהר הקדוש. האפר מלמד, מרמז על המלכות. שם הוא מביא בשם רבנו ארי. הוא אומר, ולפעמים החסרון מתגבר. זה יש דרגות, עד כמה אדם חסר. בהתגברות החסרון בעומק גדול מאוד, עד שאין לאדם שום כיוון לראות, חוץ מאשר להרים את העיניים לאיזשהו כיוון, אבל הוא מעצמו כבר לא יכול לעשות כלום. זה נקרא, אומר, שתחנו את האפר למצב יותר דק. מה זה מצב יותר דק? אבק. סוד האבק זה המלכות שבמלכות. זה המצב של עומק עומק הרגשת החסרון שבנפש, שהאדם אין לו כלום באותו רגע. במצב הזה, שאדם עובר את זה, וכל מדי פעם בפעם הקדוש ברוך הוא מעביר אותנו את הדבר הזה, ברגע שאדם נמצא במצב הזה, באותו רגע האדם פונה לאיזשהו כיוון. הנפש רצה לאיזשהו כיוון. אם אנחנו זוכים באותו שנייה, באותו זמן, אותו פרק זמן, שאנחנו נמצאים בחסרון העצום הזה, ואין לנו שום דבר, ואז האדם זוכה להרים את העיניים למעלה, מיד הוא מקבל שפע עצום ונורא של קדושה שיורדת לו. אבל אם האדם לא זוכה, אז או שהוא ירוץ לאפיקורסות, אמרנו שזה כבוד, גאווה, ממון, או שהוא ירוץ לתאווה הידועה, ואז יש חוק בבריאה. המקובלים אומרים, יש חוק בבריאה. אדם בחסרון כזה, מה שהוא יבקש, מה שהוא יוצא באותו רגע יתמלא. זה חוק בבריאה, זה כמו שיש חוק המשיכה, גוף נופל על הארץ, אי אפשר לשנות את זה. השם עשה כזה חוק בטבע, כך יש חוק רוחני בבריאה, שבשעה שאדם נמצא בחסרון עצום, שלא, זה לא חסרון רגיל, זה נקרא עומק החסרון, זה נקרא מלכות שבמלכות, וזה סוד האבק, כמו שכתוב בספרי המקובלים, זה נקרא סוד האבק, זה נקרא שמפוררים את האדם עד לחלקים הראשונים שלו. הוא כבר לא אדם, הוא כבר אבק. הוא מרגיש שאני כבר כלום. האדם מרגיש כלום, אז הוא נמצא במציאות האבק, המלכות שבמלכות, לאן שהוא ירים את העיניים שלו באותו רגע, לאן שהנשמה שלו תפנה, באותו רגע הוא בונה קומה שלמה של שפע. הוא יכול באותו רגע להמשיך אורות, הוא לא ירגיש את זה באותו רגע. פתאום אחרי יומיים, פתאום הוא לא יודע למה, אני קם בנץ, רץ, לא יודע, מה קרה? שלשום שכבתי עד 10 בבוקר ככה, לא יכלו להזיז אותי מהמיטה, לא רציתי שום דבר, לא רציתי לחיות, פתאום ב4 בבוקר אני מזנק מהמיטה, כמו איזה פנטר, לא. פלא גדול הדבר הזה. זה נקרא הסוד הבירור של האבק. זה אומרת החמה ללבנה. אומרת החמה ללבנה, קודם כל היא מגלה לה את סוד האבק. היא אומרת, יש אבק בעולם. האבק, שמה כל הדרכים, כל הדרכים של בני אדם, הם מתחילים תמיד מהנקודה הזאת של החסרון הגדול, לאן האדם מפנה את מבטו באותו רגע, מה הוא רוצה באותו רגע, מה הנשמה שלו מבקשת, מיד הוא ממשיך שפע גדול מאוד במצב הזה. אומרת הלבנה, החמה אומרת ללבנה, יש 3 דרכים עיקריות, כלליות, דרך של צדיקים, דרך של אפיקורסים, זה העבודה זרה, זה לפנות, כמו שאמרנו, להצלחות של העולם הזה בפירוד מהקדוש ברוך הוא, ויש דרך של משוגעים, זה עומק התאוות של העולם הזה. זה 3 דרכים עיקריות. אבל אז החמה מגלה לסוד, החמה מגלה להבנה סוד גדול מאוד. אבל יש דרך של צדיקים שמקבלים על עצמם מיסורים, ויש שם הרבה אבק. ואם תלכי לשם, האבק שלהם יהיה רפואה שלמה לך. מה זה? מה אני מתכוון? פה רבנו רומז על סוד מאוד גדול. ידוע שנשמות ישראל יורדות. בפרט בדור שלנו, יורדות ירידות כאלה גדולות, שאיך אפשר בכלל לדבר עם בן אדם, לאן להפנות את העיניים שלו, הוא לא יודע בכלל שום דבר, דור שלם גדל, שבגיל 20 שנה חינכו אותו, שבגיל 20 אתה מרגיש חסרון, מיד תרים את הטלפון לאיזה חבר, תשאל אותו איפה יש מסיבת טבע, או איפה יש איזה פטריה שתיקח אותי למלות החסרונות שלי,
מי ידע בכלל, מי חשב בכלל שיש כאלה דברים? מי חשב על הדבר הזה? שכל החינוך וכל המציאות היא בדיוק הפוכה. אז מישהו בכלל יודע את הדברים האלה? שיש כאלה דברים? אומר רבנו, והקדוש ברוך הוא גם ידע שיהיה כזה דור. הוא בעצמו הוריד אותנו למקומות האלה, כי יש פה איזה סוד ויש פה בירור. לכן היה צריך להיות הכנה ותיקון לדור הזה. לדורות האלה שירדו לכאלה מקומות שכבר לא יאבדו את הבחירה ואת היכולת לדעת בכלל איפה האמת, איפה נקודת האמת. אומר רבנו, מה הסוד? צדיקים שמקבלים על עצמם איסורים. הצדיק לא צריך לקבל איסורים. למה? כי הוא צדיק. הצדיק הרי, זאת אומרת שהוא התנהג בסדר. הוא השתדל כל ימי חייו להתנהג בסדר, לקיים את המצוות, להיות בסדר עם הקדוש ברוך הוא, לכן הוא נקרא צדיק. אז באמת צדיק לא צריך לקבל עצמם איסורים, לא צריך לקבל על איסורים. באים הצדיקים, יש צדיקים גדולים מאוד, באים אל הקדוש ברוך הוא ואומרים לו, אני אוהב את כל ישראל. אז הקדוש ברוך הוא אומר, מה אתה רוצה? בסדר, אז אתה אוהב את כל ישראל. לא, אני לא רוצה שהם ירדו, אני לא רוצה את הירידות האלה, אני רוצה להעלות אותם. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להעלות אותם מהירידה שלהם? תקבל על עצמך איסורים. ברגע שהצדיק מוכן לקבל על עצמו איסורים, בעצם קבלת האיסורים הוא למעשה מאיר ובורא דרכים חדשות של הערה ותשובה בעולם. מדוע? כי לפי החוק, חוק הכוונה לפי התורה. מה התורה אומרת? אומר, החוטא בחטאו ימות. עשה עבירה, מגיע לו, יש דין, יש משפט, יש פה חוקים. אדם עשה עבירה, לא מגיע לו, אין לו זכויות. זאת אומרת, יש חוק, לפי הסדר של הבריאה, לא מגיע לעיר. בא הצדיק אומר, מה הסדר של הבריאה אומר לגבי? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה, בוא, יש לך גן עדן, בעולם הזה, בעולם הבא יש לך גן עדן. בא הצדיק ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מוותר על הגן עדן. תוריד אותי לתוך איסורים. אני מוכן לקבל על עצמי איסורים. אז הוא שינה את כל סדר הבריאה, בעצם העובדה שהוא קיבל על עצמו איסורים. כתמורה לזה, מה הקדוש ברוך הוא עושה? משנה את הסדר הבריאה לכל נשמות ישראל. ואז נשמות ישראל מקבלים הערה מיוחדת, ומכוח הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, הם מקבלים פתאום התעוררות של תשובה. אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא יודעים, פתאום אדם רוצה להתקרב לתורה, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, לא יודע למה. אמר רבנו גילה לנו את הסוד, וזה כתוב בספרים, גם רבנו ארי כותב את זה ועוד. מהצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, נמשכת הערה מאוד מאוד מיוחדת אלינו, וזה הרפואה לנשמות שלנו. לכן אומרת החמל הלבנה, תלכי לדרך של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, ותקחי את האבק שלהם, כמובן תתבטלי לדרך שלהם, לעצות שלהם, לדעת שלהם, וזה הרפואה שלך. לכן הם ממשיכים רפואות ודרכים חדשות של תיקון ושל תשובה לכל העולם. הם מקבלים על עצמם איסורים. אומר הרמח"ל, אין לשער את גודל האיסורים שהם מקבלים על עצמם, ומהאיסורים הגדולים שהם מקבלים על עצמם, הצדיקים, מזה נעשה כל הרפואות של עם ישראל. לכן, עכשיו שאנחנו, ברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, לקחנו מהאבק שלו. מה זה האבק שלו? האבק, אמרנו שסוד האבק זה לצעוק לשם, להרים את העיניים אל הקדוש ברוך הוא בשעת החסרון. ברגע שאנחנו לוקחים, זה התקשרות עם הצדיקים, זה נקרא אנחנו לוקחים מהאבק שלהם, אפילו שאנחנו מצידנו, לא לימדו אותנו להרים את העיניים לקדוש ברוך הוא. לימדו אותנו מגיל, מתי התחילו לתת לו מטרנה לתינוק? בגיל 3 ימים. האמא עכשיו לא יכולה לנוק, ישר נותנת לו מטרנה. במטרנה כבר יש מולקולות של תאוות העולם הזה, של ממון, של כבוד. שמישהו יבדוק כימית את הרכב של המטרנה, אז הוא יראה שהיום כל העולם מורכב ממולקולות של תאוות העולם הזה. אז לכן אנחנו לא יכולים להתעורר מעצמנו, ברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, משם אנחנו מקבלים את הרצונות ואת הכיסופים, שזה סוד האבק שלו לרצות את הקדוש ברוך הוא. אז ככל שאדם יותר מתחבר עם הצדיק, הוא יותר ויותר מתחבר עם האבק של הצדיקים שמקבלים על עצמם איסורים, וזה כל התיקון של עם ישראל עכשיו. התחלנו בעניין שכל העולם יהיה ברסלב, אז אנחנו מסיימים בנקודה הזאת. שהעניין זה האבק הזה של הצדיק, שזה מידת המלכות שבמלכות שלו, שקיבל על עצמו איסורים נוראים, ומכוח האיסורים שלו הוא מאיר לנשמות שלנו לחשוף ולהתגעגע לקדוש ברוך הוא. לכן אדם מגיע, רואים את זה, ברוך השם, הרבה פעמים אנחנו רואים, בן אדם מגיע לאומן, ואמרו לו, חברים אמרו לו, בוא לאומן, תיקון הכללי, הבטחה וזה, בא. בתמימות ובפשיטות הוא בא, הוא בקושי יודע בכלל מה הוא רוצה מעצמו, אבל הוא הגיע לאומן. פ-
פתאום הוא מגיע לציון, מתחיל לפקוד ולהתעורר בכאלה חרה מתחרט על כל החיים שלו, ואנשים, לפעמים אנשים יוצאים מהציון, בפרט בפעמים הראשונות, במצב מסוכן, צריך להרגיע אותם. פעם היה איזה יהודי, ידיד טוב שלי, מקריית ספר, הייתי צריך להרגיע אותו. הוא יצא, הוא היה שם איזה שעתיים, יצא במצב מסוכן, כמעט איבד דעתו מרוב התעוררות הלב העצומה שהייתה לו. מה כל זה, זה האבק של הצדיקים שהם קלים על עצמם איסורים, שמעוררים אותנו מכוח זה שהם יכולים לקבל על עצמם איסורים, והם לא חייבים, הם לא צריכים לקבל על עצמם איסורים. בשבילנו הם מקבלים, הם משנים את כל סדר הבריאה, להם מגיע טוב. הם אומרים, לא רוצים את הטוב, תן לנו איסורים. אז הקדוש ברוך הוא משנה את כל סדר הבריאה גם בשבילנו. לא מגיע לנו, אבל הוא נותן לנו. כי הם מבטרים על מה שמגיע להם, אז הקדוש ברוך הוא תמורת זה נותן לנו מה שלא מגיע לנו. ואז ההתקשרות וההתחברות עם הנשמה של הצדיק, זה הרפואה של הדורות שלנו, זה הרפואה של נשמות ישראל. אני אספר משהו, לפני כמה שנים, דיברנו בקריאת ספר, דיברנו על האבק של הצדיקים. אתם יודעים, הליטאים, זה הליטאים, הם שומעים משהו, אם הם מקבלים אותו, הם הולכים איתו עד הסוף. היה שם איזה אברך ליטאי, תדענו אחר כך מאוד. אבא, ברור השם, בא איתנו לאומן. שבאומן הוא בא אליי, אומר לי, אתה יודע מה עשיתי? אמרתי לו, מה? הוא אומר, חיכיתי שכולם יעזבו, זה היה ערב ראש השנה, לפני כניסת החג, כמעט לא היה אף אחד בציון. אומר, הגעתי לציון, ירדתי על ארבע, התחלתי לאסוף את האבק. שהיה שם, פיזרתי על הרגליים שלי, ואמרתי, רבנו, תמשיך לי רפואה לרגליים. אני חולה גדול מאוד. אמרתי לו, רק אתם ליטאים יכולים לעשות כזה דבר. אתם חידוש גדול, זה לא... הוא למד משהו, הם לא יודעים חוכמות. לומדים, עושים, זהו, זה לא... אנחנו, עד שאנחנו עושים, לוקח זמן. הוא בפשטות עשה את זה. למה הוא ירד על ארבע? ולמה הוא ירד על ארבע? בגלל עוד תורה. פעם דיברנו שעם ישראל, לפני שבא במצרים, בגלגול של נשמות ישראל, היינו הכבשים אצל יעקב אבינו. אז אמר, עכשיו אני אקיים את שתי התורות. תורה אחת, אנחנו הכבשים של הצדיק, ירד על ארבע, אני כבש שלך. כך אמר לרבנו, אני עכשיו כבש שלך. דבר שני, לקח את האבק, פיזר על הרגליים שלו, עכשיו רפואה על הרגליים שלי. אז זה מה שרבנו אומר, שהסוד הזה של האבק, של הצדיקים שמקלים על עצם איסורים, וכשאנחנו מגיעים למלכות שבמלכות, שאנחנו חסרים, אין חיות, אין כוחות, אין שמחה, אין כלום, בלב האדם, אנחנו מעצמנו לא יודעים לאן לפנות. לא חינכו אותנו, לא לימדו אותנו. הפוך, לימדו אותנו הפוך. אז במצב הזה, על ידי ההתקשרות עם הצדיק, הוא מאיר לנו את הערת המלכות שלו, את המלכות שבמלכות שלו, את הכיסופים ואת הגעגועים לקדוש ברוך הוא, הוא מאיר לנו בתוך הלב. ואז מכוחו אנחנו מקבלים כוח לחשוף ולהתגעגע לקדוש ברוך הוא. זה הסוד שרבנו אומר, שכל הדרכים זה סוד תיקון האבק. כל העולם זה תיקון האבק. מדוע? מכיוון שברגע שאנחנו נמצאים במצב החסרון, באותו רגע לאן הנשמה, הרצון, התפילה פונה, מיד הוא בורא עולם שלם על ידי זה. כך זה כפשוטו הדבר הזה. לכן, יש מצווה בתורה, היום אנחנו לא יכולים לקיים את זה, בזמן בית המקדש זה היה, שהיא כנגד סוד האבק. כתוב, הרי כל זה הלבנה. זה מרמז על הלבנה. השכינה, הלבנה, לית לה מגרמי כלום. גם ללבנה אין אור מעצמה. מה שהיא מקבלת. בסוף החודש, יש מצב שהנשמה הולכת, מקבלת פחות, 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 עד שהיא מגיעה למצב, היא נעלמת. נעלמת הלבנה. ברגע שנעלמה הלבנה, מה זה שהלבנה נעלמה לגמרי? האבק, סוד המלכות שבמלכות. אז אין לה כלום. מה ההלכה, מה המצווה של קידוש החודש אומר? שיבואו שני עדים שרואים את הלבנה שהיא מתחדשת. ראו את הלבנה החדשה, לא הלבנה הישנה. וחכמים ידעו לשאול את העדים שלה, וידעו אם זה באמת הלבנה החדשה או הלבנה הישנה. רואים את הלבנה החדשה. באים שני עדים לירושלים, מעידים שהם ראו את הלבנה החדשה. ואז, שראו את זה, יוצא בית דין הגדול בירושלים, זה הסנהדרין הגדולה, והיו אומרים, מקודש, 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 קידשו את כל החודש. אומר רבי נתן, איזה דבר, איזה חידוש עצום. זה שהלבנה נעלמה, היא הייתה בסוד המלכות שבמלכות. זה עומק עומק עניין, עומק עומק עניין החסרון במצב הזה. עכשיו כשהלבנה הייתה בעומק, בהיעלמות, שזה האבק, היא נעלמה, מדוע בית דין הגדול היו מחכים לשתי עדים, שירו את הלבנה החדשה ויגידו מקודש, במילים שהם היו אומרים מקודש, מקודש, שהם היו מקדשים את כל החודש.
אומר רבי נתן, שפע חדש של קדושה יורד לעולם, מקודש, מקודש, מקודש. מתי זה נעשה? שהלבנה נגמרת לגמרי. מה שאנחנו עושים באותו רגע, זה עושה את הכל. זה פועל את הכל. מוסיף על זה, רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר, למה רבנו אמר, שתכלית הירידה זה עלייה? למה צריך להיות ירידה לפני כל עלייה? כי הירידה זה לבוא לאבק. כל הירידה של האדם, בעצם לוקחת ממנו את כל ההערה של הקדושה שיש בו. זה הירידה. הקדושה מסתלקת ממנו. הוא לא יכול ללמוד, לא יכול להתפלל, הוא לא יכול לעשות שום דבר. ואז אדם עם יראת שמיים, שהוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, שהוא מגיע למצב הזה, מה הוא יעשה? הוא יצעק מעומק הלב לקדוש ברוך הוא. מיד הוא בורא חודש חדש. מיד הוא בורא התחדשות חדשה לגמרי, ואז הוא יכול לעלות מעלה מעלה. לכן חייב להיות את הירידה, שזה לרדת לאבק, לרדת למלכות שבמלכות, למציאות של החסרון, ומשם ליצור ומיד בורים עניין חדש לגמרי בבריאה, וזה הסדר שהקדוש ברוך הוא תמיד מנהיג אותנו. ככה הקדוש ברוך הוא תמיד מנהיג אותנו בסדר הזה, ותמיד לזכור את הדבר, על ידי ההתקשרות עם הצדיק, אנחנו תמיד נזכרים, זה האבק של הצדיקים שמקבלים על עצם איסורים, שאנחנו נזכרים, הצדיק מזכיר לנו לצעוק לשם, ולא לרוץ לאיזה מסיבה או לאיזה פטריה או לאיזה כדור לקחת, לעלות לאיזה עולם דאצילות, דקליפה. הוא מזכיר לנו לחשוף אל הקדוש ברוך הוא בתוך המצב הזה. אז זה הבירור שכל העולם, כל תיקון העולם תלוי בדבר הזה, שנזכה שיעיר בנו, שאנחנו בתוך המלכות שבמלכות, נזכה לזכור, לצעוק אל הקדוש ברוך הוא ולא לצעוק למקום אחר. כי זה מאוד מבלבל, האדם מאוד מבולבל בזמן הזה. לוקחים לו את כל השכל, את כל הדעת, הוא יכול לשכוח בכלל. אז לכן, כפי ההתקשרות עם הצדיק, כך מאיר בתוך לב האדם, הנקודה הזאת, לצעוק אל השם, וזה בעצם בורא את כל העניין של הגאולה. אז שמעתי פעם, אחד הצדיקים, האדמו"ר מפורסוף, שהוא אמר, שעניין של משיח בן דוד, שהוא המלכות, הוא תיקן למלכות, דוד היה המלכות שבמלכות. מה זאת אומרת שדוד היה המלכות שבמלכות? כמה מצבים של חסרונות עבר דוד המלך, שהיה צריך לצעוק אל הקדוש ברוך הוא בכל החסרונות האלה, מזה נעשה כל התהילים. כל התהילים נעשה מהאין סוף חסרונות שדוד המלך עבר כל ימי חייו. לכן זה מאוד מאיר בלב, בכל נשמות ישראל, כל הדורות התהילים, כי זה בא ממקום מאוד אמיתי של תיקון המלכות של דוד המלך. אז שמעתי מהאדמו"ר מפורסוף שהוא אמר, שלפני ביאת משיח צדקנו, נצטרך לעבור כאלה מיני אבק, כאלה חסרונות, כאלה הסתרות, ורק הצדיק יוכל להאיר בנו, לזכור כל הזמן, לצעוק אל השם, ועל ידי זה אנחנו בורים את כל הגאולה. כל עניין הגאולה, שזה עניין חדש לגמרי, לא יוכל להימשך ולהתגלות בעולם, רק על ידי הצעקות האלה. לכן, רבנו אומר, דיבור, ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם ידברה, ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם ידברה. איי, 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 גם מאח... העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם, השם ידברה. ואפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא השם יתברך.
איי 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 גם מאחורי הדברים הקשים עוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד גם מאחורי הדברים הקשים עוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד ואפילו בהסתרה בתוך הסתרה בוודאי גם שם נמצא השם ידברה ואפילו בהסתרה שבתוך הסתרה בוודאי גם שם נמצא השם ידברה יאי יאי גם מאחורי הדברים הקשים האוב לך אני עומד, אני עומד, אני עומד גם מאחורי הדברים הקשים האוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד ואפילו בהסתרה ובתוך הסתרה ובוודאי גם שם נמצא השם ידברה ואפילו בהסתרה בתוך הסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך איי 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 גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד גם מאחורי הדברים הקשים עליך אני עומד, אני עומד נחל, נחל נובע מקור, מקור חוכמה נחל, נחל נובע מקור, מקור חוכמה איי, איי, איי נחל, נחל נובע מקור, מקור חוכמה נחל, נחל נובע מקור, מקור חוכמה מה שהיה, היה העיקר להתחיל מההתחלה מה שהיה, היה העיקר להתחיל מההתחלה איי, איי, איי אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה תדליק לי את הנשמה מה שהיה היה כבר לא לפחד כלל מה שהיה היה העיקר לא לפחד כלל איי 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 אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה מה שהיה היה עיקר לא לפחד כלל מה שהיה היה העיקר לא לפחד כלל איי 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 אבא תחדש אותי לגמרי תדליק לי את הנשמה תדליק לי את הנשמה מה שהיה היה
העיקר לא לפחד כלל. מה שהיה היה, העיקר לא לפחד כלל. היה היה, אבא תחדש אותי לגמרי, תדיק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדיק לי את הנשמה. נחל נחל נובע, מקור מקור חוכמה. נחל נחל נובע, מקור מקור חוכמה. הלוואי יהיה חלקנו, חלקנו בחלקך בעולם הזה ובעולם הבא. הלוואי יהיה חלקנו, חלקנו בחלקך בעולם הזה ובעולם הבא. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. היה היה, העיקר לא לפחד כלל. מה שהיה היה, העיקר לא לפחד כלל. איי איי איי, אבא תחדש אבא תחדש אותי לגמרי, תדליק לי את הנשמה. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. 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 מה אומר לכם? אצלי על ראש השנה, מה אומר לכם? להיות אצלי על ראש השנה, מי שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח כל השנה. שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח, לשמוח כל השנה. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל.